לארוחת בוקר? אז תביא חלב. אבל אני לא יכולה בכלל. זה גרוע, אני טוב, בוא. מה אני אעשה? יש לי אבא שהוא ממש קטן ברובע. סליחה, תינוקת, אני פותחת שנייה את זה. את הקצפת, הקצפים שלנו. מה אתה מכין לי? סוכר, לארוחת הבוקר. אני אוהבת את זה, אבא. זה חינוך, משהו. תינוקת, תפתחי. טוב, צריך לנער. אבל אבא, לא הבאת אבקת שוקו. לא צריך. אז איך נעשה שוקו בלי אבקת שוקו? אתה מסכים לי? כן. תראה, אני. סבון סירות. מי לימד אותך את המתכון הזה, אבא? אמא שלך לימדה אותך? איך קוראים לאמא שלך? מוכן. נכון, היא האמא הכי טובה בעולם. אוי, בטח. אבא, אתה שובב. לא, את מביאה לי סוכריה. כן, אני מביאה לך. הנה. צריך לנער קודם. לנער? תפתח. אבא, סליחה. אני כזאת מבוגרת. רגע, אולי זה סגור? אל תגידי לי את הגורם. זה סגור. איזה בלגן. סמפכ"ל. הרבה פה. הרבה. וואי, למה אתה עושה כל כך הרבה בלגן? זה לא פה הרבה. נכון כמה? כמה אתה שם, אבא? מצאו אותי לריכוז שקל. חסר לנו הרבה סוף. המון שוקו, מה זה? לא! אני אפילו עושה שוקו יותר טוב ממנו. נכון, כי הוא יותר קטן ממך. שהוא יהיה גדול ממנו. נכון? לקח לי הרבה זמן. אני באמת אלרגית לשוקו. נכון.